שלום וברוכים הבאים להרצאה על כתובות IP ואיך לעשות כתובת IP קבועה ללא תשלום. זאת הולכת להיות הרצאה מעניינת ומרתקת. אני יונתן רבזין ואתם בהרצאות בווידאו של מכללת פרקטיקיו. יש לנו את כל ההרצאות בסרטונים, כולל חומרה של מחשב וירטואליזציה, VMware, אבטחת מידע, סיסקו, MCITP של מייקרוסופט, כל השרתים של מייקרוסופט. יש לנו תכנות, .NET, HTML, כל מה שאתם תרצו יש לנו, בתמורת סכום סמלי של 350 שקל לחודש, אתם מקבלים את כל זה הביתה, ללא שום התחייבות, מי שלא אוהב יכול להחזיר תמיד. להזכירכם, יש כתובת IP חיצונית אחת לכל עסק, לכל בית, אפשר כמובן לקנות גם כמה כתובות, אבל אחת תמיד יש. דרך אותה כתובת IP, כל המחשבים בבית יוצאים לאינטרנט, ואנשים באינטרנט שמסתכלים על הבית שלי, חושבים שיש לי רק מחשב אחד בבית. יש לנו על זה סרט נפרד שמסביר על כל הנאט. בתוך העסק או בתוך הבית יש הרבה כתובות IP פנימיות, וכתובות IP פנימיות יש לכל מחשב. אני מזכיר לכם שהאתר What is my IP מראה לכם את ה-IP. אנחנו עכשיו נמצאים במכללה, במכללה יש למעלה מ-100 מחשבים, וכולם, אם ייכנסו ל-What is my IP, יראו את אותו הכתובת. כולם מסתתרים מאותה הכתובת, בזכות הנאט, ולכל מחשב, ב-IP Config, אתם יכולים לראות את הכתובת האישית שלו. IP Config, אתם רואים פה, 10.0.100.118. זאת כתובת הפנימית, וזאת הכתובת החיצונית. כתובת חיצונית יש אחת לכולם, כי כתובות IP עולות כסף, כתובות IP חיצוניות עולות כסף. הסיבה לכך היא פחות טכנית ויותר פסיכולוגית. אם אתה רוצה משהו שיהיה לך קבוע, כנראה שתרצה גם, תהיה מוכן גם לשלם על זה. וספקיות האינטרנט לוקחות מאיתנו בין 5 ל-50 שקל, תלוי בגודל הארגון, בכמה אתם משלמים להם בחודש בכל מקרה. על כתובת IP קבועה, אפשר לתרץ את זה בזה שאם תהיה מנותק, את הכתובת שלך ייתנו לי מישהו אחר. אבל בגלל שהיום כולם כל הזמן מחוברים, ראוטרים כל הזמן מחוברים, זאת לא באמת הסיבה. הם סתם מצאו עוד סיבה לקחת מאיתנו כסף. ואנחנו עוקפים את הדבר הזה. ואיך אנחנו עוקפים את זה? על ידי קומבינת DDNS, Dynamic DNS. מה זה DDNS? אנחנו נתחבר מהקליינט, מאיזשהו תוכנה, לא לכתובת IP. אלא לשם, יהיה לנו שם וירטואלי, שם ב-DNS, וזה יהיה השם הקבוע שלנו, זה שם החינמי. השם הווירטואלי הזה, שם ב-DNS שנקבל מחברת DDNS, עוד שנייה אתם רואים את זה, מי שלא מבין, אל תדאגו, עוד שנייה רואים את זה. אז אני מקבל מחברת DDNS, שם קבוע שלי, יוני, תתתה, נקודה, דינמיק, DNS, נקודה אורג, נקודה אל, נקודה אורג, סתם דוגמה, שם. אני מתקין אצלי במחשב או בנתב מגדיר איזושהי תוכנה קטנה או איזשהו סוכן קטן מתקין אצלי במחשב שכל הזמן מעדכן את השם הקבוע בכתובת IP שיש לי ברגע זה. ספק האינטרנט יחליף לי כתובת IP, התחלפה לי כתובת IP, הוא ישר מעדכן אותו. עדכון הוא מיידי גם במקרה של שינוי של כתובת IP. זאת אומרת, גם אם IP משתנה לא אכפת לי, כי אני מתחבר לשם, אני לא מתחבר יותר ל-IP. והשם הוא קבוע, כי שם הוא בחינם, כי זה לא שם שלי. אם הייתי רוצה שם yoni.com, הייתי צריך לשלם לזה 30 שקל בשנה. השם הוא לא שלי, אני משתמש בשם של מישהו אחר שנותן לי להשתמש בשם שלו. בואו נראה את כל זה קורה, כי ככה יהיה לכם הרבה יותר ברור לראות את זה. אנחנו ניכנס ל-Windows 7. Windows 7 שלנו, חיברתי אותו במצב של Devices Network Adapter, חיברתי אותו במצב של Bridge. Bridge זה אומר שהוא מחובר בדיוק כמו כל המחשבים פה ברשת, שכאילו זה לא וירטואלי. אני גולש דרך רשת אלחוטית הזה בוויירלס, Bridge לוויירלס. אז יש לנו פה ב-IP Config, אתם תראו שכתובת IP כמו כל המחשבים עם אותו טווח, ופינג 888 נותן לנו פינג ל... IP ופינג ל-WWCOIL נותן לנו פינג ל-DNS עובד, הכל עובד לנו.
טוב, נשתמש בחברה שנקראת NoIP, כי DDNS, הם חברות מתחרות, DDNS התחילו לחייב להכניס כרטיס אשראי. אתם יודעים מה? ניתן להם איזה אימייל שאני פחות משתמש בו, שלא יטרידו אותי עם הזה, ואני עושה sign up. שימו לב, לפרי, מה הוא רוצה, איך קוראים לי, ג'וני, last name, סתם, אימייל כזה וכזה, username, ג'וני R, password של מייקרוסופט. בואו ישר נעשה בנוטפד username, אתר NoIP. חייבים להיות מסודרים כי יש הרבה אתרים ואחרי זה שוכחים מה עשיתם. password של מייקרוסופט ואימייל, אימייל ג'וני הגבר גבר שטרודל hotmail.com. יופי, noip.com. יופי, הלאה. אקאונט, שאלה סודית. טוב, איך לעשות את כל הרישום הזה? אני חושב שאתם יודעים, יש פה משהו נגד רובוטים, כדי שרובוט לא יירשם במקום האנשים. נותנים תמונה שרובוט לא יכול לפענח. אתם רואים? יפה. תנאי רישום, עושים yes, ולוחצים accept. Preview, ta-ta-ta-ta, operating system Windows. עכשיו אני מוריד, שימו לב מה קורה עכשיו, עכשיו אני מוריד לתוך ה-Windows שלי את ה-Client. NoIP Windows Dynamic Update Client. זאת אומרת, זה Windows Dynamic Update. הוא כל הזמן מעדכן את האתר noip.com. אתם רואים, זו תוכנה קטנה שאני מתקין בווינדוס 7. היא לא חתומה דיגיטלית. אתם רואים, יש פה פאבלישר unknown והיא לא חתומה דיגיטלית. אני מקבל פה עזרה. תיזהר. היא רוצה אדמיניסטרטור והיא לא חתומה דיגיטלית. זה אומר שמישהו יכול היה לשנות אותה בדרך. חתימה דיגיטלית זה אומר שהיצרן, איך שזה יצא ממנו, לא השתנה שום דבר בדרך. ואנחנו מתחילים את ההתקנה של התוכנה. אני מסכים לרישוי. זה הסוכן הקטן שיושב אצלי בווינדוס, בבית, וכל הזמן מעדכן את השם שלי שמה, עם ה-IP הנוכחי שלי. מצוין, התקנתי את התוכנה. הנה היא פה. הוא שואל אותי מה האימייל שלך. מה האימייל אדרס? ג'וני הגבר. hotmail.com. מה הפסוורד? ועכשיו הקליינט הזה מתחבר לחשבון שלי שמה, ב-NoIP, ומעדכן אותו. וואי, אנחנו רואים שהוא לא מצליח, כי לא עשיתי verify username and password. ניכנס לחשבון שלי ב-hotmail, ויש לנו פה מכתב מ-noip.com, לאשר שאני זה אני. כן, אתם יודעים מה המטרה של כל המכתבים האלו? לבנות להם מועדון לקוחות. ואז הם אומרים לי, תקשיב, אתה יכול לרשם פה במבצע של $4 של זה, יש לך קופון הנחה. זה למקרה שאני רוצה לרשום הרבה מחשבים או דברים כאלו, לא שזה כרגע מעניין אותי. הסוד בזה שהם בונים מועדון לקוחות ו... אוקיי. Please select the host. איזה מחשב אתה רוצה להתקן? עכשיו אני פה צריך לבחור איזה מחשב להתקן, ואין לי פה שום מחשבים ברשת. הוא מראה לי את הקליינט שלי, מה הוא מעדכן, ואת ה-IP הנוכחי שלי מחוץ לאינטרנט. וכל 5 דקות הוא עושה עדכון. אני רואה שאין לי פה שום IP להתקן, בשביל זה אני צריך להיכנס ל-noip.com וליצור שם מחשב. בואו נעשה זאת ביחד. נרשום פה את השם שלי, ג'וני R, את הפסוורד. מה
נעשה לוגין לחשבון, ובתוך החשבון שלי צריך ליצור שם שיאפיין אותי, שיסתיים ב-noip.com בסוף. אז יש פה לצרף דומיין, לצרף הוסט, הנה, add a host. הוסט זה מחשב, לצרף מחשב לרשימה. מצוין, זה בדיוק החלון שרציתי להגיע אליו. מה השם? יוני טסט 1. שזה יהיה השם, או אם אתם רוצים, יוני קאמרה, יוני מקף קאמרה 1. ככה אני מתחבר למצלמה הראשונה שלי. זה השם שלי, וזה ה-DNS. לדוגמה, איזה שם מוצא חן בעיניכם? איזה שם בא לכם? myftp.biz או noip.org נבחר. אז yonicamera.noip.org זה יהיה השם שאני אכתוב בשביל להתחבר מרחוק. אוקיי? זאת אומרת שאם אני ארצה להתחבר מרחוק לבית, אני אעשה פה remote desktop, נניח שזה remote desktop אני רוצה, ואני אכתוב פה יוני מקף, אני מראה לכם את השימוש שהולך להיות לזה, יוני מקף קאמרה 1.noip.org. זאת אומרת, אני אתחבר לשם הזה, והשם הזה כל הזמן יתעדכן ב-IP הנוכחי שלי. זה בעצם אני אתחבר ל-IP החיצוני שלי, גם אם הוא משתנה זה יהיה מעודכן. אז במקרה של רימור דסקטופ אני יכול מבחוץ להשתלט על הבית שלי. במקרה של תוכנת מצלמות אני אוכל מרחוק לראות את המצלמות. זה השימוש של הקליינט, איך הוא מתחבר לסרבר. אוקיי? איך הקליינט מתחבר? הקליינט זה יכול להיות פלאפון, זה יכול להיות רימור דסקטופ, זה יכול להיות FTP, זה יכול להיות כל דבר. הסרבר זה בעצם הצד שמקבל את התקשורת, זה הצד של השרת, וכדי להתקן את השם הזה, אנחנו צריכים להתקין פה בשרת, אני עכשיו משחק אותה שרת, תוכנה שתעדכן אותו כל הזמן, כן? וזה מה שעשינו בעצם. אז אני אומר לו את השם הזה, זאת רשומת הרקורד, IP שלה, לאיזה קבוצה היא שייכת, אני יכול לעשות פה כל מיני קבוצות, ו... create host. יש פה אופציות של MX וכל מיני דברים כאלו שאתם תלמדו עליהם בשרתים. אנחנו כרגע לא מדברים על DNS ממש לעומק, איך לנהל את השרת של ה-DNS, על זה יש לנו ממש פרק נפרד ב-Active Directory. ועכשיו אני מקווה ש... הנה, סגרתי חלון, פתחתי חלון, הוא התחבר לשרת, קיבל את העדכון שלי, יוני קאמרה. אני אומר שהמחשב הזה יקרא יוני קאמרה נו איי-פי, סייב, ותראו איזה יופי. עכשיו, האפליקציה הקטנה הזאת שרצה פה למטה, אתם רואים מהפי הקטן הזה שרץ פה למטה, כל הזמן יעדכן את השם הזה, ביי.